בטח, בטח, זה קצר. כבוד ראש העיר, נכבדיי חברי המועצה, אתמול בסמוך לשעה 17:00 זה קרה בעירנו שוב. הפעם ילד בן 10 רכוב על קורקינט חשמלי, נפגע מרכב ופונה במצב קשה לבית החולים. העומס בכבישים ומצב התשתיות בישראל מחייב חשיבה מחדש ושימוש בחלופות. הרעיון של תחבורה שיתופית הוא מבורך והוא העתיד, אך לא יכול להתקיים ללא שלושה אלמנטים חיוניים. הראשון זה פיתוח תשתיות, השני זה חקיקה ואכיפה, והשלישי זה חינוך. אנו מפצירים בראש העיר ואנשי המקצוע האמונים על הנושא, הסדירו את הנושא בדחיפות. פעלו עכשיו לסלילת שבילי אופניים חדשים תוך הסרת מחסומים בירוקרטיים וקבלת החלטות מהירות ליישום וייעול. הסדירו את הנושא בהיבט החוקתי ברמה העירונית עכשיו, ואפילו אכיפה קשה ונוקשה כנגד מפירי ההנחיות באופן אישי ונגד משפחותיהם, באם מדובר בקטינים. ואפילו מערכי הדרכה והסברה במערכות החינוך העירוניות. בהזדמנות זו אני גם פונה להורים. פיקחו את עיניכם, דברו עם ילדיכם, הסבירו על הסכנות. מנעו מהם לעשות שימוש בכלים המסוכנים הללו, באם הם אינם בגיל המתאים, והכריחו אותם להצטייד בציוד המגן המתאים, באם גילם מתאים לשימוש. אפילו הגדילו וצאו איתם למספר סיבובים לצידם ברחובות, כאשר אתם מסבירים על הסכנות התעבורתיות האפשריות של עשה ואל תעשה בכבישים. סיעת צעירים דוחפת את הנושא מזה זמן רב. חרטנו על דגלנו שילוב של תחבורה חכמה ונגישה לצד תכנון, חשיבה וביצוע. במסגרת תפקידי כיושב ראש ועדת הביטחון נבקש לקיים דיון בנושא עם גורמי המקצוע הרלוונטיים בכדי לבחון כיצד נוכל לסייע בתהליכים אלה. יש בכולתנו למנוע את הפגיעה הקשה הבאה וחלילה את המוות המיותר הבא. כל יום בו מקבלי ההחלטות לא פועלים ליישום הסדרה בנושא מקרב אותנו לאסון נוסף. לסיום חשוב לציין כי אמש קיפחה גם את חייה בת 25 בתאונה קשה ממש כאן מעבר לכביש. מבקש להעביר בשם כולנו את תנחומנו למשפחה ואיחולי החלמה מהירה ותפילות לשלומו של הילד שנפגע אתמול. תודה ושבוע מבורך. אוקיי, שבעה.